שלום אהובתי, אדיו. הבן בשמאל, בת בימין, שלושה צעדים לפנים, אחת, שתיים, והנפת פנימית. אחורנית, תימנית, אחת, שתיים, שהייה. הבן שמאלה פנימה, הבת ימינה החוצה, אחת לאחור שהייה, סיבוב אל בת הזוג. כל הקטע שוב, שלוש ו... אחת, שתיים, הנף. אחורה, שהייה. להתרחק, שתיים, שלוש, להתקרב, שתיים, שלוש. קדימה, שלושה צעדים, אחת, שתיים, הנף, והבת עובדת למצב של כרוכה. שוב, אחת, שתיים, הנף, כריכה, שתיים, שלוש. לפנים ולאחור ברגל חיצונית, לפנים לאחור, וסיבוב עם התקדמות, שתיים, שלוש. קדימה, שתיים, חצי תפנית, אחורה, סיכולים, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, סיבוב של הבת, שני צעדים לפנים. כל החלק הזה. שוב, כל החלק, החלק השני, אחת, שתיים, הנף, כריכה של הבת, שלוש, לפנים, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב שלם. קדימה, שתיים, חצי תפנית, אחורה, סיכולים, שתיים, שלוש, נגד כיוון ההתקדמות, סיבוב של הבת, ושני צעדים לפנים. כעת עוברים לחלק השני, הבן בשמאל, בת בימין. אחת, אחורה, קדימה, שייף. באותה רגל שאתה משייף לפנים שני צעדים. אחת, שתיים, גב אל גב. וכעת יש לנו הבת מסכלת בשמאל לפנים ועובדת לפני הבן, והבן בסיכול לאחור מאפשר לעבור לפניו כשהוא... נותן יד ימין אל שמאל, ואחת, שתיים, לאחור לפנים. כל החלק הזה ירקד שוב נגד כיוון ההתקדמות, שוב ברגל פנימית, ימין הבן. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. כל החלק הזה ירקד פעמיים, בואו נעשה את זה שוב, בפנימית. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחורה, קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחורה, קדימה. ברגל פנימית, שני צעדים לפנים וציר דרך פנים מול פנים. אחת, שתיים, אחת. לפנים לאחור, אחת, ושוב חלק פזמון פעמיים. אחת, שיוב. שתיים, אחת, סיכול, אחורה, קדימה. אחת, שתיים, שלוש. סכל, אחת, שתיים, לפנים, אחת, לפנים, לאחור, אחת, שתיים ומההתחלה, כל הריקוד. שלום, אהובתי. Quiero